קוראים לנו המשוגעים, כן? יש כל מיני קבוצות שמתנדבים ואז משימות מורכבות, אז אומרים, שלחו למשוגעים מהצוות הצפוני. ראיתי את הפוסט בפייסבוק, אמרתי, אחרי 10 דקות, עליי. זה בדרך כלל מה שקורה, כן? אנחנו מתחייבים לפני שאנחנו יודעים איך אנחנו עושים, אבל זה סוד פנימי. אני יודע שהילד מאוד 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 מחכה לבית. בואו נקווה שנביא אותו בשלום. התגייסות לפרויקט הזה הייתה מדהימה. הצלחנו לארגן מנוף שיוציא את זה מניר יצחק, מסעית שתרד מיודפת, כדי שתשנה אותו למרכז, ועוד קבלן שקוראים לו פיני שהוא מחכה לנו עם מנוף. אז אנחנו בדרך, איש יקר, מעריך שבאזור 12 נגיע להרצליה. אלון הוא סמח"ט החטיבה הצפונית בעזה. איכשהו שמע את האירוע, יצא בכוחות עצמו ונפגע מירי של המחבלים. שלומך, אתה בסדר? כן, תודה רבה, ממש. חכה, אנחנו צריכים להוריד אותו בלי לשבור ואחר כך תגיד לנו תודה. אני קורא לזה סוג של שליחות שאנחנו מרגישים, לפחות אני ועוד הרבה מסביבי, אנחנו חייבים לשקם את התקווה שנעלמה או נגנזה בשביל לאוקטובר. אם המדינה לא איתם, אז התושבים איתם. ואיתם ביג טיים. אני אשחק בבית. מה זמן קיבלת בבית הזה? עוד היום הולדת. בן כמה אתה? שלוש. אני צריכה לעשות לך מחלה בשביל. רק אני אומר שאנחנו מחכים לקריאה גם להחזיר את הבית לניר יצחק. שאלה אותה, תצאי לי מזהה משהו מהדרום, רק את הפיתה. אני ארגיש קצת שם. אני ארגיש קצת שם.